שלום חברים, אז אנחנו מתחילים עכשיו הרכבה של יחידת מדפים. מספרנו אותה לפי, אתם יכולים לראות פה, לפי הגדלים שיש בתמונה, בסרטוט, לפי הכמויות גם, בסדר? אז עכשיו אנחנו נתחיל בשלבים שיש בסרטוט, נתחיל אותם אחד אחד, ואתם תעשו כמונו. טוב, שלום חברים, אז אנחנו מתחילים סרטון ראשון. לקחתי לפי הסרטוט, אתם רואים פה, הנה חלק כזה. את ארבעת החלקים האלה, והנה הם פה פרוסים לפניי, ואנחנו עכשיו נרכיב, אנחנו תראה איך אנחנו מחברים אותם. מעמידים את החלק הראשון, שמים לו בפרונט, אתם רואים, החלק הקדמי זה החלק היפה, אז אנחנו נשים אותו בצורה כזאת, בסדר? גם פה, שימו לב, גם פה אנחנו נשים את החלק הזה עם החלק הקדמי שהוא יפה. רגע, נתפקס על זה. חלק קדמי יפה לכיווננו, ומבפנים יש חלקים חומים כאלה, שהחלקים החומים יהיו בפנים, כי זה המגירה בעצם, המגירה או המקום עם הדלת שהוא נסתר. בסדר? ופה אנחנו שמים את זה עם החלק העגול מלמעלה. אפשר לראות את זה פה, חלק עגול מלמעלה, כאן. בסדר? נבנה ואנחנו נראה לכם. חברים, חזרנו, אז הנה מה שהרכבנו, בסדר? חלקים 1, 2, 3 ו-4, ועכשיו אנחנו נרכיב את חלק 5, כן? אתם יכולים לראות את זה בסרטוט, תראה איפה. הצד היפה למעלה, בסדר? ואנחנו שמים את החלק הזה שהרכבנו כבר מלפני, בצורה הזאת, בסדר? הנה, החלק היפה פה למעלה, בסדר? והברגים אנחנו נדחוף אותם מלמטה, בסדר? אנחנו נרכיב ונראה. טוב, חזרנו חברים, אז ככה נראה החלק מוכן, בסדר? אחרי הרכבה. נמשיך הלאה לשלב הבא. טוב חברים, חזרנו, אז אנחנו עכשיו נראה את השלב הבא. לוקחים את חתיכות 6, 7 ו-8, בסדר? זה 6, זה 7 והמלבן הזה זה 8, ומעמידים אותו. שימו לב, את 8 אנחנו מעמידים כאשר החלק הפחות יפה נמצא לכיווננו, אתם יכולים לראות פה, זה החלק היפה, בסדר? כאן יש לו שתי הברגות, בסדר? אל מול שתי ההברגות התחתונות האלה, בסדר? התחתונות האלה. ובצד השני גם יש לו שתי הברגות, אפשר לראות אותם. זהו, אנחנו נבריג ונמשיך הלאה. טוב חברים, חזרנו, אז אנחנו סיימנו להרכיב את החלק הפלח הזה עם המדף הזה, עם הפלח הזה. עכשיו שימו לב, אנחנו בעצם סידרנו באופן שרירותי את כל המדפים, בסדר? רק העמדנו אותם, הם עוד לא מחוברים. לפי ההברגות שלהם, אתם יכולים לראות פה, המדף עם הברגות, מדף עם הברגות, מדף עם הברגות, מדף עם הברגות, מדף עם הברגות. פה הצד הלא יפה נמצא למטה, בסדר? אתם יכולים לראות פה כולם יפים, ופה כולם זה הצד התחתון שלהם. ושימו לב, דבר אחרון, בכל מדף יש כיוון, יש מצד אחד הברגה אחת, מצד שני שתי הברגות. אנחנו מסדרים את זה לפי המדף הראשון, יש פה שתי הברגות והברגה אחת, אז גם בכולם אנחנו נשים שתי הברגות מימין והברגה אחת מצד שמאל. אז אנחנו נרכיב ונראה. חברים, אז אנחנו סיימנו להבריג, אתם יכולים לראות, בסדר? כל המדפים במקומם. עכשיו אנחנו לוקחים את חלק 9 מהסרטוט, בסדר? תעמיד להם את חלק 9. יש לו קאנט אחד שהוא עגול כזה יפה, שמים אותו מצד ימין למטה, שימו לב איך, ככה, בסדר? ואז אנחנו נבריג את הקדחים האלה, בסדר? נבריג אותו ככה. אז הנה אנחנו מעמידים אותם, סך הכל 4 מדפים, בסדר? נבריג ונראה. טוב חברים, חזרנו, אז יש פה 4 מדפים שהרכבנו. עכשיו אנחנו לוקחים, שימו לב, את חלק מספר 10, ואנחנו שמים אותו בצורה כזאת, בסדר? ההברגות אל מול ההברגות, אוקיי? תראה רגע, תפוס רגע, בסדר? בצורה הזאת נרכיב אותו ונראה בסיום. טוב חברים, סיימנו להרכיב את החלק הזה, בסדר? סך הכל 2, 4, 8 ברגים. עכשיו אנחנו לוקחים את חלק 6 שנשאר לנו מקודם, וחלק 11 מהסרטוט, אתם צריכים לראות אותו. ושימו לב, פה בחלק 11 הקאץ' הוא פשוט, יש לנו כאן מדף ומדף, והם נמצאים כזה באלכסון. אז אנחנו פשוט שמים את החלק, בסדר? את החלק 11, ככה שזה יתאים בדיוק לשני הברגים, ובצורה הזאת אנחנו נחבר כל מדף ומדף עם הברגים שלו. חלק 6 הוא מאוד פשוט, יש לו
שני ברגים לשני ברגים לכל האורך. אז אנחנו נרכיב ונראה. חברים, חזרנו, אז סיימנו להבריג את הברגים, בסדר? בוא תעמיד את זה רגע שנראה רק איך יצא הכל. בסופו של דבר, בסדר? אז ככה זה נראה. הנה. בוא נראה את זה רגע. מצוין, ככה זה נראה. אנחנו נמשיך לשלב הבא. טוב חברים, חזרנו. שלב הבא, אנחנו נרכיב את החלק העליון שכבר הרכבנו אותו מקודם. תכניס אותו רגע, בוא נראה. מצוין, שמים אותו מלמעלה. סך הכל אנחנו מרכיבים פה 4 ברגים. בסדר? זה 1. זה 2. ו3, 4 כאן. 3, 4 ו5. בסדר? בצורה הזאת אנחנו נרכיב ונראה. טוב חברים, סיימנו, הרכבנו סך הכל 2, 4, 5 ברגים, בסדר? אך שלב הבא, מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את החלק, איזה חלק זה במספרים? אני לא זוכר. החלק של הדלת, חלק 12, עם החור באמצע, בסדר? ואנחנו נרכיב לו פין אחד מכאן, עוד פין אחד מכאן, בסדר? ואת הידית של הדלת. בסדר? אז אנחנו נרכיב, נשים את זה על מה שהרכבנו מקודם ונראה. בסדר? טוב חברים, הנה, אז אנחנו סיימנו, בסדר? הרכבנו את הידית ואת שני הפינים, ואנחנו שמים את הידית בצורה הזאת בתוך החור שם למטה. בסדר? צורה כזאת. והצד השני, הפין השני יהיה על הגג, על החלק העליון. בסדר? אז תשים אותו רגע. מצוין. ככה, ו4 ברגים מלמעלה, זה נתפס וסיימנו. אז אנחנו נחזור כשנרכיב. טוב חברים, חזרנו, אז הרכבנו את הגג, הרכבנו את הדלת, בסדר? ואנחנו נשים פה מהצד הפנימי, אתם רואים כאן יש פה עוד חור קטן, אנחנו נשים פה עוד פין אחד קטן שהוא ישמש אותנו למעצור של הדלת. בסדר? וזהו, וזה כל היחידה מורכבת. שיהיה בהצלחה.